הופך לחוק גזעני כמו שהפלסטינים והרבה מאו, מאויבי ישראל רואים בו כחוק גזעני ואני אסביר בקצרה למה כי ניקח את הדוגמה הקלאסית קחו ערבי פלסטיני שסבא רבא שלו גר בלא יודע אשדוד וגורש במלחמת העצמאות מה שהם קוראים הנכבה הוא לא יכול לחזור יותר לאשקלון אבל קחו יהודי שגר בארצות הברית כבר הרבה מאוד דורות, לא בהכרח הרבה דורות, אבל גר מחוץ לארץ כבר הרבה מאוד.